זוכרת מה אני אמרתי? אני לא רוצה אחד לאחד, רוח הדברים. אוקיי. אני יוצא ממנה משהו אחר, תראה את העיניים האלה, העיניים... אז אתה רוצה שחור לבן. מה אתם עושים שם? לא, אני אוהבת גם בצבע כך. כן, אני יכולה טיפה להוסיף לזה... אני גם בחיים אוהבת את זה. לעשות גם עיניים וגם שפתיים. יש לי סיוט מההופעה הראשונה שלי בחיים בטלוויזיה, אחרי שהבעל הראשון שלי נהרג. אני אומר לו, תגיד לי, איך אתה לא שולח לי את המספרי הלוטו? זה גם נכון. תראה איזה יופי הצילום הזה, איזה... אני עושה את שניהם, אני... קשה לי להחליט. אני מאוד אוהב את הצבע. גם אני. הטורקיז כל כך מתאים לזה! נכון. היא בת 40, אתה מבין? תראה איך מתנהגת. כמו ילדה קטנה, איזה מזל. אריה, אריה. אריה? הייתי צריך לנחש את זה. גם לפי לחיצת היד. תראי את זה, חכי רגע, תראי את זה, זה מקסים. זה מקסים, זה ממש צילום פורטרט לתערוכה לבד. אין לי כמעט מה לרטש פה, תסתכלו על זה. לא, קצת קצרה. אין לי כמעט מה לרטש. המסך שלך קצת אדום. את רואה את הצבע אצלך לעומת אצלי? גם יוצא לך כאלה ברקים, אולי בגלל החלון שם.